האם ספר התורה חובר על ידי אלוהים? כלומר, על ידי זה שברא את כל הגלקסיות, את כל העולם, את כל היקום. האם הוא חיבר את הספר הזה? עכשיו, כדי לבחון האם מישהו מסוים, אדם או כל דבר, שאתה רוצה לבחון ספר, מי כתב אותו, אתה תמיד לומד מתוך הספר ומנסה לחקור את העניין. וכשאנחנו בודקים בטקסט עצמו, האם יכול להיות שמי שברא את כל הגלקסיות, כל הדבר המורכב הזה, את כל המוח האנושי, את כל הצמחים, איך שהם צומחים, וכל הכדור הארץ שמסתובב, וכל הגרביטציה, וכל הדברים המדהימים האלה שהם בלתי נתפסים, והוא יצר את כל זה, ואין לו זמן, ואין לו מקום, והוא סיבת עצמו, האם הוא חיבר ספר כזה? האם זה מתאים? תוכן של ספר כזה לאחד שאין לו זמן, אין לו מקום, וחוכמתו לא כחוכמתנו ומחשבותיו לא כמחשבותנו. אז אני ברוב הסרטונים אמרתי את הדבר הבא. אם אתה רואה טקסט שיש בו טעויות, אם אתה רואה טקסט שיש בו כפילויות רבות, אם אתה רואה טקסט שיש גם סתירות בין הסיפורים הכפולים האלה, ואם אתה רואה טקסט שמספר דברים חסרי משמעות, סביר להניח שבן אדם כתב את זה. או איזה עורך מאוחר כתב, חיבר כמה טקסטים ביחד. בדיוק כמו שאם תראה חיה לפניך, שהיא הולכת כמו ברווז, נראית כמו ברווז, מוציאה קולות של ברווז, סביר להניח שזה ברווז. זה דבר פה, אתה רואה טקסט, שכולו אנושי, טעויות, סתירות, כפילויות, קצת סיפורים לא חשובים, שזה אנושי. ואלוהים, יד אלוהים לא הייתה קרובה, לא בהשראתו ולא ברוחו ולא בשכינתו ולא הוא אמר למשה לכתוב. זה לא סביר, זה אבסורד עיתון. בסרטון הזה אני רוצה להוסיף עוד תכונה שבעצם מראה שזה בני אדם כתבו את זה. הדבר הנוסף הזה שהסיפורים במקרא הושפעו מהסיפורים של העמים מסביבם. ואם אתה לומד שבעצם הסיפורים האלה שכתובים בספר מסוים, אותם סיפורים נאמרו גם בעמים שמסביב לאותו עם, סביר להניח שבני אדם כתבו את זה, כי בני אדם מושפעים אחד מן השני, ומכניסים איזה משהו ייחודי משלהם, אבל בגדול הסיפור הוא אותו סיפור. אז אתה לא יכול להסיק שאלוהים שהוא ייחודי, שהוא ברא את כל העולם, הוא יכתוב ספר כזה. זה אבסורד, פשוט אבסורד. אז בואו תראו, היות והמאמינים יקראו את פרשת נוח, את כל הסיפור הזה של המבול, אז אני רוצה להביא לכם את הסיפורים של העמים הקדומים, אשור ובבל, כל המסופוטמיה, שגם להם היה את הסיפור של המבול. אבל לפני כן נקבע את המתודה לחקר המקרא. המתודה טבע אותה ברוך ספינוזה במאמר תיאולוגי מדיני. והוא אומר, המתודה של פירוש המקרא איננה שונה מן המתודה של הסברת הטבע. איך אנחנו משערים איך הטבע מתפקד? מתוך הטבע עצמו. אותו דבר, כשאתה הולך לפרש טקסט עתיק, אתה מפרש אותו מתוכו ומנסה, הכרח הוא גם, לשם הפירוש של המקרא, לערוך היסטוריה אמיתית של המקרא. אנחנו צריכים גם להכיר את המחברים, את התרבות שלהם, את התפיסה שלהם, כדי להבין. כשאתה רוצה להבין סיפור, ספר מסוים, אם אתה מכיר את המחבר, את דעותיו, את השקפותיו, את הפילוסופיה שלו, את המוסר שלו, אתה יכול להבין יותר את הטקסט שהוא חיבר. אותו דבר גם בחקר המקרא. אז לכן גם החוקרי המקרא, זה מה שהם עושים. הם באים ובודקים מה העמים האחרים חשבו פחות או יותר באותה תקופה. האם זה אותו דבר? האם זה ייחודי רק לפה? וברגע שאתה רואה שזה כל העמים בעצם מספרים את אותו סיפור, סביר להניח שזה בני אדם המציאו את אותו סיפור. אז אני אביא לכם את העניין הזה של המבול שמסופר במקרא,
וגם במיתוסים ובמיתולוגיה המסופוטמית. אני לקחתי את הדברים מתוך המאמר של יעקב קליין, ספרות המקרא, מבואות ומחקרים חקר שני. מי שירצה לקרוא את הכל זה פשוט מרתק מה שהוא כותב, זה מחקרים מאוד מאוד, והוא גם מציג כמובן את הלוחות טין שהתגלו, וידעו אחר כך לפרש את זה, לפרש את הכתבי יתדות של של הלוחות טין האלה. אז בואו תראו, אני פשוט צילמתי את זה כדי שתראו, שיהיה לכם גם קצת טעימה במראה, זה צילמתי מהספר שלו, מקווה שאתם רואים, אתם רואים, זה כתב יתדות, לוח טין, מהמאה ה-18 לפני הספירה, שזה ממצא ארכיאולוגי, מקור ראשוני. זאת אומרת, זה 1800 לפני הספירה, זה 500 שנים לפני שמשה נולד, בעצם. כלומר, לפני שנכתבה התורה. ושם אני קראתי את כל המאמר ועשיתי כדי שיהיה לכם ככה זה קל וברור ומסודר, שמונה דברים שהם דומים בין הסיפור המבול של מסופוטמיה לבין סיפור המבול שכתוב במקרא. עכשיו דבר נוסף לפני שאני מתחיל לתת את הדברים הדומים, צריך להבין שכשמחבר או עם מושפע מעם אחר, תמיד הוא מושפע, אבל תמיד יכניס איזה משהו ייחודי משלו לתוך הסיפור. וזה כל, זה כמו כל דבר, נניח נניח כדורגלן. כדורגלן שיש לו מאמן מעולה ומלמד אותו איך לשחק כדורגל, תמיד אותו שחקן שלמד המון ואת כל היסודות של המשחק מאותו מאמן, תמיד בסופו של דבר אותו שחקן יכניס את האישיות שלו למשחק הכדורגל. כלומר, ההשפעה היא לא אחד לאחד, אף פעם. תמיד המושפע מכניס איזה משהו אישיותי שלו, ייחודי שלו. אותו דבר גם פה, גם המקרא הושפע והכניס דברים ייחודיים שלו. אז בואו נתחיל. קודם כל, אני רוצה לקריא לכם את הפתיחה של המאמר, כדי שגם תבינו תבינו איך החוקרים מתייחסים לכל העסק הזה. בתקופת התאהבותו, אומר יעקב קליין, כן, במאמר, בתקופת התאהבותו והתגבשותו, היה עם ישראל במגע מתמיד עם עמי המזרח התיכון הקדום. והמקרא, עם כל ייחודו הדתי, קלט הרבה מערכי התרבות של עמים ותיקים אלה. לפיכך אי אפשר להבין, כמו שספינוזה אומר, לפיכך אי אפשר להבין לעומקה את תפיסת העולם הדתית המשתקפת במקרא, מבלי להביא בחשבון את זיקתה לתרבויות השונות של המזרח הקדום. אז בעצם מי שרוצה להבין את המקרא, חייב להכיר את התרבויות האלה. מה שלא עושים בחורי הישיבה, אני לא יודע אם הם מכירים בכלל את המיתולוגיות של מסופוטמיה, של אשור, של בבל, של מצרים, בכלל לא מלמדים אותם. כי לא מלמדים אותם להכיר ולהבין ולחקור את המקרא בעצם. התרבות המסופוטמית, הבבלית והאשורית, נכתבו על גבי אין ספור, יש לנו ממצאים, אין ספור ממצאים של לוחות טין, מתחילת האלף השלישי, כלומר 3,000 שנה לפני הספירה, כלומר יותר מ-5,000 יותר מ-5,000 שנה, וזה עד האלף הראשון. ההשפעה הייתה לא ישירה על עם ישראל, המסופוטמיה לא ישיר השפיעה, כי הם היו מנותקים, הם היו רחוקים. הם למעשה, מסופוטמיה השפיעה על תרבות כנען האוגרטית, והתרבות כנען למעשה היא השפיעה ישיר על עם ישראל. כלומר שזה היה כלי שני מבחינת ההשפעה. ובואו נתחיל. קודם כל, דוגמה ראשונה, יש רשימה על במבול אומרים את כל הרשימה, מי האדם הראשון עד נוח, רשימת אנשים,
עד המבול, ואחר כך מהמבול עד אברהם אבינו, וזה אותו דבר גם במיתוס הזה שם האשורי, כשהם באים ואומרים שושלת של מלכים לפני המבול, ושושלת של מלכים לאחר המבול. המקורות של הסיפור המבול הוא המיתוס האקדי התרחסיס, שהוא מציג את המסורת הבבלית, וגם המיתוס השומרי אנקי ונינמח, שהיום מכונה מסורת הבריאה מאריתוס. אלה הלוחות דין בעצם המקוריים שעליהם אנחנו סומכים. אז בואו נראה את הדמיון. אז אמרנו דמיון אחד, שתמיד יש את הסיפור של השושלת, מי האדם הראשון עד נוח, האדם הוליד את זה, אותו דבר יש גם במיתוס של המבול, והמבול הוא סוג של חוצץ בין אלה שחיו לפני, לבין אלה שחיו אחרי. דמיון נוסף, תוחלת החיים של אלה שחיו לפני המבול, היא תוחלת חיים מאוד מאוד ארוכה ומופלגת, לעומת אלה שלאחר המבול הם כבר התחילו לחיות קצת חיים שמזכירים את הפחות או יותר את השנים הנורמליות של אדם. וזה אותו דבר גם במקרא וגם וגם במיתולוגיה, במיתוס הבבלי. דמיון נוסף, גם במקרא וגם במיתוס הבבלי, המבול בא בגלל מעשה האדם, כמו שכתוב, ותשחט את הארץ לפני האלוהים ותמלא הארץ חמס. אותו דבר גם במיתוס הבבלי, בני האדם עשו איזה מעשה שהחליטו האלים לבוא ולהביא להם מבול. החוקרים נחלקו האם זה מעשה של חטא או סתם מעשה שיצבן את האלים. דמיון נוסף, שימו לב את שהסיפור כל כך כל כך דומה, שאי אפשר להגיד שזה לא הושפע. במיתוס הבבלי, האל אנליל, הוא הגה את רעיון המבול, והוא גילה את זה לאנקי, לאל אנקי, ואמר לו, השביע אותו שלא יגלה, זה הסיפור שם במיתוס, והוא החליט אנקי האל כן לגלות לתרחסיס. התרחסיס הוא בעצם הדמות המקבילה לנוח, הוא הגיבור, והוא מצווה וציווה עליו. האנקי ציווה את התרחסיס לבנות ספינה, בדיוק כמו התיבה של נוח, ולהכניס אליה את כל הקרובי המשפחה ונפש כל חי, כדי להציל את כל האנושות מכליה. וזה אותו דבר כמו הסיפור שהוא אמר לנוח, תכניס את בניך ואת נשותיהם ואת אשתך ונפש כל חי. דמיון נוסף, חמישי, הספינה של התרחסיס אחרי 7 ימים נחה, הפסיק המבול, ואז היא נחה על הר ניציר. ואצלנו כתוב על הר, במקרא על הר ערערת. דמיון נוסף, שזה לאחר 7 ימי המתנה, אחרי שהספינה או התיבה נחה, במיתוס הבבלי מסופר שהוא שלח יונה, סנונית ועורב, כדי לראות הקלו המים, אם יבשה הארץ. וזה מה שבעצם נוח גם עשה, אמנם הוא לא שלח סנונית, אבל בסיפור הוא שלח עורב ואחר כך יונה. אחרי שניצל נוח וניצל התרחסיס, שהוא המקביל לנוח בסיפור הזה, הוא יוצא מהספינה, הוא יוצא מהתיבה נוח, והם העלו קורבנות לאלוהים. גם נוח העלה קורבנות וגם התרחסיס הקריב קורבנות לאלים. וגם במקרא וגם במיתוס הבבלי, האלים ואלוהים מבטיחים שיותר לא יהיה מבול, או שיש סוג של חרטה על המבול ועל הניסיון בעצם להביא כליה לאנושות או לחי בכלל. אז הנה, אתם רואים איך שסיפור המבול מקביל אחד לאחד, כאשר המיתוס הבבלי הוא קדום יותר, הוא 1800 לפני הספירה, ואילו ספר התורה חובר בזמן משה, לפי המסורת, אני מדבר אפילו לשיטתם של הדתיים, כן? לפי המחקר הוא בכלל נכתב בערך ב-700 לפני הספירה. אבל נניח שלפי אפילו לשיטת המאמיני שזה בזמן משה נכתב התורה, אז 1300 לפני הספירה, כלומר 500 שנה אחרי המיתוס הבבלי. ולסיכום, אני רוצה לצטט
את דברי קליין, יעקב קליין. מן הזכירה לאל, הוא אומר, עולה באופן ברור שסיפור המבול במקרא מקורו במסורת המסופוטמית. אלא שעברו סינון והפיחו בו ייחודיות משלהם. נפלא. פשוט נפלא. ותמיד שואלים אותי, רגע, מה קורה לחוקרים הדתיים? יש חוקרי מקרא דתיים? או פרופסור ליבוביץ', הוא גם למד את חקר המקרא. איך הוא מסתדר עם זה? אז הוא כתב, הוא הסביר. בא ואמר, המקרא לא רלוונטי. כל הסיפורים, וכל השטויות שכתובות במקרא, לא מעניינות את פרופסור ליבוביץ'. למה? שימו לב מה הוא אומר. הוא אומר, בספר שלו, יהדות, עם יהודי ומדינת ישראל, הוא אומר שלמעשה, התורה שבעל פה, היא הסמכות שקובעת את תוכנה, מובנה ומשמעותה של התורה. למעשה, כל הציבור הדתי החוקר שמכיר וחוקר חקר אמת את ההיסטוריה, או חוקר את ההיסטוריה של עם ישראל, אם הייתה יציאת מצרים או לא הייתה יציאת מצרים, אם היה משה, לא היה משה, מה עם הטקסט הזה, איך הוא נכתב, מה עם תיאוריית התעודות, ואיזה עורך כן כתב את זה, ואיזה עורך לא כתב את זה, ומתי נכתב. כשהם חוקרים את חקר האמת, הם מגיעים לאותם מסקנות, שמגיעים חוקרי מקרא שהם לא דתיים. אז איך זה שהם עדיין מקיימים את ההלכות שקבעו חז"ל? אומר ליבוביץ', אני לא, בכלל לא אכפת לי מה היה האמת ההיסטורית, ומה הייתה האמת של ניתוח הטקסט המקראי. זה לא מעניין. אני דתי, כי הסמכות שקובעת לי את ההלכה, היא האמונה שחז"ל הם מקור הסמכות לקביעת ההלכות. זהו. אפילו שהם יקביעו הלכות מוזרות, בדויות, זה לא משנה. כי אני קיבלתי על עצמי, אומר פרופסור ליבוביץ', עול מלכות שמיים. מה זה עול מלכות שמיים? זה עול מלכות חז"ל שקבעו את משמעותם של החוקים שלהם כמלכות שמיים. האנשים בודים את החוקים מליבם וקובעים שזה חוק אלוהי. אומר ליבוביץ', ואת זה אני קיבלתי. את לעשות עבודת האלוהים, כלומר לעשות את החוקים שחז"ל שהם קבעו שזאת עבודת האלוהים. זה אבסורד, זה פרדוקס, אבל ליבוביץ' טוען שהנפש מקבלת אבסורדים ופרדוקסים. ומלבד זאת אני סבור שצריך לחסל את חמאס.